שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של איתן TV 23. ודי התבלבלתי ושמעתי עוד סרטון, כי זה בעצם הסרטון הראשון שלנו של איתן TV 23. אני בארנה 6, קוראים לי איתן הקינג. אני בקלאן GTA V, קלאן מאוד טוב, עוד מעט בטופ. תנסו להצטרף, בדרך כלל יש לנו הרבה מקומות פנויים, אתם יכולים לראות אנשים מצטרפים ועוזבים, אז תבדקו מדי פעם, לכם זה קלאן טוב מאוד, יש הלידר הוא ממש טוב, בארנה, עוד שני ארנה 9, ותורמים הרבה. אוקיי, עכשיו זה הדייט שלי. חלק מכם יחשבו שזה לא טוב, אבל בסדר, אני אוהב אותו. כאילו, בדרך כלל אני עושה הכי טוב עכשיו, אז זה באטל. נגד רוסי. עושה לו הו. עכשיו התחיל. אוי אוי אוי, עושים את התקפה. עיקר הסאקה. ספרים. שיט. זה לא טוב חברים. הוריד לנו בית. איי איי. זה נורא. איי איי איי. זה חייבת אני עושה כאן. לא נורא. לא נורא. נתחיל מחדש. ברבריאנס כאן. שתדעו למי שלא יודע, ברבריאנס עוצרים התקפות של פינקס וגריידר וג'יינט, אז כדאי שתשתמשו בזה בדק, וזה ממש אבל ממש עוזר. אני עונה קצת את המוזיקה שתשמעו אותי יותר טוב, אני לא בטוח אם אתם שומעים אותי. עשינו כאן פויזן. עכשיו תראו איך המינוס מתים. בום, מת. והורדנו לו בית, אלא כן הוא פיקסן והפויזן ייגמר. לא, הורדנו לו בית, נשים כאן ולקרית, נקווה שהיא תעצור את הברבריאנס. כן, היא יוצרת, לא, היא לא יוצרת את הברבריאנס. יש גם את הבייבי דרגון כאן, אבל זה לא נורא. אני משתמש בבייבי דרגון לבל 1. כאילו, מה הקטע שלו? או גריידר וגובלי, איי איי איי. איך חבר שלי אומר איי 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 איי, ככה הוא אומר. אוי לא. רגע, אז יש לי רעיון. קודם כל נהרוג את נשים כאן בבית. אוי, זה לא טוב. שיט. נקווה לטוב עכשיו. יופי פרינס. יופי. כן, קדימה גובלין פערל. לא מאמין. עשינו כאן ולקרית שהגיע. איזה קרב צמוד יש לנו כאן. עשינו בייבי דרגון. עשינו כאן גריידר. ונוריד לו בית. פייר ספירט. יש לנו 10 שניות. לא משנה מה עושים, אנחנו מוכנים לזה. ניצחנו חברים. זה היה קרב מותח. זה היה הסרטון הראשון של ערוץ היוטיוב אנחנו גולדן צ'סט איתן TV 23. אל תשכחו להירשם לערוץ ותגידו לנו מה חשבתם על הסרטון בתגובות. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.